כי אנחנו לא אמורים ללכת ברחוב בהרגשה של אוי פאק, מה יחשבו עליי עכשיו? אני יכול ללכת ככה או אחרת. אני רוצה ללכת בגאווה, כאן בכפר סבא, בויצמן, קפלן, בירוקה. מה? כמו שאני הצבתי את עצמי, עדיין מעצב את המראה ואת החיים שלי. ככה כולם כקהילה צועדים ומעצבים את החיים שלנו. תסתכלו על עצמכם ותעצבו את עצמכם. אתם בוחרים איך תראה המציאות שלכם. עכשיו לכל הלהט"בים שהגיעו לצעוד איתנו כאן היום, אני רוצה לתת כבוד. לתת כבוד כי אתם מחזקות ומחזקים את כולנו. מראים לכולנו שזה לא משנה למי אנחנו נמשכים, או מה יש לנו בין הרגליים, או איך אנחנו מגדירים ורואים את עצמנו. כי כאן זה בית, ואנחנו גאים וגאות בעצמנו ובכל מי שנמצא כאן. פעם הבאה שאתם מסתכלים על עצמכם במראה, אני רוצה שתגידו, I'm a beautiful creature! Mm-hmm.